אז מה קורה חברים? כאן יהודה גיימינג בסרטון חדש בערוץ. והיום בסרטון, בעצם אני רוצה לספר לכם על משהו שאני, ראיתי איזה משחק חדש, טופ 11, ואני רוצה טיפה, אתם יודעים, לראות מה זה המשחק הזה וכל זה. כי אני לא הכי פרו במשחק הזה, אני משחק בו כולה איזה שבוע, ואני לא הכי יודע מה עושים וכל זה. אני רוצה שאני אעשה סדרה כזאת של טופ 11 בכל הדרך. ודרך אגב, קישור ההורדה של המשחק באפסטור, רק באפסטור, אני אומר לכם, בתיאור, וזה גם לאפסטור, גם לאנדרואיד, גם ל-iOS, זה לכל פלאפון בעצם. וזה משחק שבעצם מעמיד אותך בעמדת המנג'ר של הקבוצה, ואתה צריך בעצם לשלוט על כל הקבוצה. אז אני אתן לכם להוריד את המשחק, ותהנו במשחק ותרשמו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה סדרה של טופ 11, כאילו מי שאני לא כל כך יודע לשחק, עד שאני אהיה ממש פרו במשחק הזה. אז תגידו לי אם אתם רוצים שאני אעשה סדרה כזאת בתגובות. תעשו גם סאב, תעשו סאב למטה, תעשו לייק, תשתפו כל דבר, והכי חשוב, תעשו סאב לערוץ. ועוד מעט יעלה סרטון של להכין איך מכינים טאפו צ'יפס. תקשיבו, טאפו צ'יפס בבית, וזה מאוד מאוד קל, זה לא עם תנור או משהו, זה ממש, זה כאילו 5 דקות להכין את כל, זה 5 דקות וזה 5 עד 10 דקות ויש לכם כבר טאפו צ'יפס מוכנים. אז זהו, אז תעשו סאב, לייק, תשתפו ותעשו תגובה, ותאמרו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה סדרה של טופ 11, משחק של כדורגל, אני אזכיר לכם, של כדורגל, ואם אתם רוצים גם אני אעשה של NBA לייב בפלאפון. אני אעשה בכלל כל מיני סדרות של משחקים בפלאפון והכל, כי זה יותר נגיש משחקים בפלאפון. למשל פלייסטיישן לא לכל אחד יש, אקסבוקס לא לכל אחד יש, מחשב לא לכל אחד יש, אבל אני בטוח שיש לכם מחשב, אבל לא הכי חזק, כאילו, אבל אם יש לכם מחשב חזק אז עדיין. אז כאילו משחקים בפלאפון, פלאפון כמעט לכל אחד יש, אז זה יותר יעיל. אז בעצם זהו, זה היה סרטון, ויאללה, בוא!